האם חידון טריוויה הוא צורה של הנגשת מדע? א', לא. אם זה בידור, זו לא הנגשת מדע. ב', כן, אנשים לומדים מזה המון. ג', לפעמים, אם קוראים את ההסברים לתשובות. ד', כל התשובות נכונות. חידוני טריוויה הם גם בידור, גם אמצעי לימוד, גם הנגשת מדע וגם לא. בואו נשמע על זה עוד. מתחילים. שלום לכם. היום, כפי שניחשתם, נדבר על טריוויה כאמצעי להנגשת מדע. עם מעל 8 מיליון כניסות מצטברות לחידוני שטיפת מוח של מכון דוידסון המתפרסמים כל סוף שבוע גם בוויינט, ושימוש לאורך זמן בבתי ספר ובחוגים, מדובר ללא ספק בפורמט מסקרן. איתי נבו, העורך הראשי של אתר מכון דוידסון למכון לחינוך מדעי, המחבר וההוגה של הטריוויה המדעית, נמצא איתנו היום. שלום איתי. שלום איילת, כיף להיות כאן שוב. אז תגיד, טריוויה זה פורמט להנגשת מדע? כן? ובעריכות יותר? כן. אני חושב שחלק מהתפיסה שלנו, גם כמכון לחינוך מדעי וגם בכלל כאנשים שאוהבים מדע, שלימוד מדע, הנגשת מדע, אוריינות מדעית, איך שאת לא רוצה להסתכל על זה, זה לא משהו שחייב לבוא רק באופן פדגוגי, בכיתה מול מורה או דרך מאמר או דרך ספר, זה יכול לבוא גם בצורה של משחק, של סרט, של חוויות רב חושיות, ובמקרה הזה שהמשחק הוא בידורי במהותו, עדיין אפשר גם ליהנות ממנו וגם ללמוד ממנו ביחד, וזה מה שאנחנו מנסים לעשות. בואו נסתכל על דוגמה ביחד. בעצם, מה אנחנו רואים כאן? אז הנה, יש לנו, כל חידון שלנו, החידון הוא שבועי בדרך כלל, חוץ מספיישלים שמתפרסמים מדי פעם, כל חידון מורכב מ10 שאלות טריוויה בסך הכל. הנה בדוגמה הזאת, מדוע כשהאסטרונאוטית עוזבת את כלי הנגינה שלו הוא מרחף ולא נופל לקרקע, יש 4 תשובות אפשריות, ואם בוחרים את התשובה הנכונה וגם בוחרים את התשובה הלא נכונה, רואים אחר כך הסבר קצרצר על מהות התשובה. וכמה חשוב לך שאנשים יקראו את ההסברים? אם זה היה תלוי בי, אז כולם היו קוראים את כל ההסברים, משננים אותם, עושים שוב את החידון אחרי שבוע לראות שהידע נרכש. בפועל אני מציאותי, אני יודע שבדרך כלל אנשים לא מסתכלים בזה, מתוך כמה אלפים שעושים את זה, אולי אחד טורח לבדוק בגוגל את מה שמסקרן אותו, או שנכנס ללינק הרלוונטי, אבל עצם זה שהם נחשפים למושגים האלה, שזה יושב להם איפשהו בראש, אולי הם ייפגשו בזה שוב וזה כן יזכרו את זה, וגם אלה שקצת כן לומדים מזה ישירות, אז זה בונוס. אתה חושב שזו דרך להגיע לקהלים חדשים, נגיד אנשים שבמקום לעשות את התשחץ או את הסודוקו, עושים את הטריוויה המדעית, או שזה ממילא מדבר על אותו קהל שאוהב מדע? אני מניח לצערי שהתשובה השנייה היא היותר נכונה, זאת אומרת, אנשים שאין להם שום אוריינטציה למדע, מהניסיון שלי בדרך כלל נרתעים מזה ולא רוצים לגשת, כך שהקהל הטבעי במרכאות זה יותר באמת אנשים שהם כבר אוהבים קצת מדע או מתעניינים קצת במדע. מצד שני, החידונים בנויים ככה שגם מי שאין לו רקע מדעי, נגיד מעבר להשכלה של בית ספר תיכון, או אפילו פחות מזה, גם חטיבת ביניים, עדיין יכול להצליח בחידונים. אז הוא לא יקבל 10, הוא יקבל 4 או 5 תשובות נכונות, שזה יפה מאוד. מצד שני, אנחנו גם כל הזמן מנסים לשחק עם הרמה שזה לא יהיה קל מדי. זאת אומרת, כשמישהו נניח בוגר תיכון יכול לקבל 5, 6, 7 תשובות נכונות, אני לא רוצה שגם פרופסור בטכניון תמיד יקבל 10. אז בגלל זה אנחנו משחקים גם עם הנושאים, גם עם הרמות, גם עם מגוון התחומים שהחידון עוסק בהם. ואני חושב שההצלחה יפה, והמספרים גם מוכיחים את זה. באמת הרבה אנשים נכנסים לזה. הייתי שמח אם באמת זה היה מגיע גם לאנשים שיש להם, התגברו על איזושהי רתיעה ראשונית ממדע, אני מקווה שלאט לאט נגיע גם לשם. טוב, אז עד עכשיו דיברנו על איך עושים את זה ואיך עושים את זה טוב. אז השאלה האחרונה שלי היא למה? למה דחוף לך להכניס מדע לתוך תרבות הפנאי? מי שרוצה שיצרוך מדע, מי שלא רוצה שלא יצרוך מדע, מה אתה נדחף? תראה, האמת היא שהחידון בכלל התחיל במקור לפני 4 שנים בערך, כמין דרך לעודד אנשים לקרוא יותר כתבות של דוידסון. זה היה במקור סוג של סיכום שבועי של מה היה באתר שלנו, אבל לאט לאט ראיתי שזה תופס ואנשים נהנים מזה, ואמרנו אפשר להשתמש בזה גם לדברים יותר כלליים, לא חייבים להצמיד את זה לכתבות, אפשר לעשות את זה נושאים יותר כלליים,
אנחנו משתדלים גם לקשר את זה כל פעם לדברים שהיו בחדשות, לדברים אקטואליים, נניח הייתה מכת הרבה, אז תהיה שאלה על הרבה. אנחנו מנסים לקשר את זה לדברים שקורים עכשיו, למשל טריוויה על ספרי מדע בסביבות של שבוע הספר, או טריוויה שקשורה בפסח עשינו על כל שאלה לפי אחת מ10 המכות, וההיבטים המדעיים שלהם. לקשור את זה לתרבות. לתרבות, לאקטואליה, למה שקורה מסביב, שזה יהיה חלק מההוואי של היום יום, ומבחינתנו זה עוד דרך להביא את המדע למודעות הציבורית. המדע הרי בסופו של דבר הוא נמצא בכל מקום, זה המהות של הנגשת מדע, זה לחבר את המדע שמתקיים במעבדות או במוסדות המחקר לחיי היום יום, למה שקורה בעולם מסביב, והטריוויה היא עוד דרך נהדרת לעשות את זה בצורה שהיא בעצם משחקית ובידורית וכיפית, וגם אפשר ללמוד ממנה קצת. איתי נבו, העורך הראשי של אתר מכון דוידסון, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו. תודה לך. ותודה לכם.